היום אני אראה לכם איך להכניס לאייפד ולתוכנת האייבוקס ספרים שהם לא מתוך החנות. זה משהו שאפל הכריזה עליו שלא הרבה שמו לב אליו, שאם אתה מכניס ספר שהוא בפורמט EPUB ואין לו הגנות, אז הוא בעצם יכול להיות על האייפד ועל תוכנת האייבוקס. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה למצוא אתר שמאפשר להוריד ספרים כאלה, וזה שאין לזה הגנות, זאת אומרת שזה לא משהו לא חוקי, זאת אומרת שהוא פשוט ספר חופשי. אבל אני לא אוכל להראות לכם איך עושים את זה, אבל יש גם דרכים להוריד הגנות. תעשו גוגל. אז מה שצריכים לעשות זה להוריד את הספר, וזה כמה קילובייטים בודדים, אז אחרי שהורדתם במק ובפי-סי, פשוט תגררו את זה לתוך אייטיונס. ואל תגררו את זה לתוך האייפד, כי יש הרבה באגים עם הדבר הזה עכשיו, ואייטיונס שלי קורסת. כשאני גורר את זה ישר לתוך האייפד, אז תגררו את זה ללייברי ולתוך הבוקס. ומשם תגררו את זה לתוך האייפד. האייפד שלכם מסתנכן, תוך שניות יש לכם את זה לתוך האייפד. בואו נבדוק אם זה באמת נמצא בתוך האייפד, ואיך זה נראה. אז בואו באמת נבדוק אם הספר הסתנכן עם האייפד. בואו נכנס לתוכנת אייבוקס, אם אפשר לראות, יש לי כאן את ההרפתקות של שרלוק הולמס שכבר סנכרנתי בעבר, ואת זה, זה בדיוק מה שהורדתי עכשיו. אז בעצם זה הסרטון שהורדתי, זה הסרטון, אני מבלבל בין סרטון לספרים, הספר שעכשיו הורדתי, והוא בפורמט EPUB, זאת אומרת שזה יראה בדיוק כמו כל ספר אחר אל ה-iBookstore, וזה נראה נהדר. אז אתם יכולים לסנכרן כל ספר שהוא בפורמט EPUB עם תוכנת האייבוקסטור. וזה באמת פיצ'ר שלא מתאים לאפל, ואני כל כך כל כך שמח שהם הוסיפו אותו, ואני מקווה שתהנו, כי זה באמת אחד הפיצ'רים שהכי הפתיעו אותי עם האייפד. אז תצפו לעוד מדריכים, ותודה ולהתראות.